כן, אז מה קורה חברים? כאן ליאור, בוא תתנו לחדש ברות, והם אני אומרת, מטרים, איך לעשות באגים באימונים. ואיך לתקוס את משיון בכל מיני מועדים. ודבר ראשון, אני עומד להראות לכם איך תוקעים את עצמך עם ברוק ב... קרב במערה. בשביל, כדי לתקוע את עצמך אתה צריך אולט וגאדג'ט. אם יש לכם את זה גם באמיתי, זה מעולה ואתם יכולים לתת את זה גם בלי אימונים. אני אחזור לכם שאני אשיג גולט. כן, אז חברים, עסקתי אולט. עכשיו אני אמד לכם, פחות לכם, איך לתקוע את עצמכם בדבר הזה. כל מה שצריך זה גאדג'ט ואולט. אני אחזור לכם שאחרי שאני מסיים איתם. שאתם רואים ציקים לרצח, כנראה אני אמות. טוב חברים, אני אשיג לכם שאני אצליח עוד להשיג עוד טעות. טוב, אז כאן חברים, הפסקתי טעות, ועכשיו אני אמרתי לראות לכם איך לתקוט את עצמכם עם ברוק. כל שדרך זה לכוון טעות שזה יהיה בדיוק באמצע, וברגע שאתם עושים טעות ללחוץ על הגל. ראיתם? הפעם הצלחתי, אני אנסה עוד פעם במקור השני, אני אנסה להרוויח עוד פעם אולט, אבל זה אומר שאם אני אצליח אני לא אוכל לחזור, כי אז לא יהיה לי מספיק, כי לא יהיה מספיק גאדג'ט. אוקיי חברים, לא הספקתי, אני אנסה לראות את זה עוד פעם. אני חושב שאני אצליח לעשות את זה. כן חברים, הצלחתי להשיג עוד פעם אולט, ואני עומד להראות לכם איך עושים את זה. גידה? והצלחתי לפתוח פה, כל מה שצריך עכשיו זה לכוון את האולט, את הגאדג'ט, ולקפוץ. לא הצלחתי, אני אנסה עוד מעט. הצלחתי לחזור, החבר שלי הצליח לחזור בול בזמן שאני אחזור, אני אצא להיכנס לבתוך. אוקיי, חזרתי ואחד חברים, אני אכנס לבתוך. לא, טוב חברים, לא הצלחתי, לא נורא, אני אחזור לכם שנצליח להיכנס לבית. טוב חברים, כן, יש לי אולט, בואו ננסה את זה עוד פעם. אם אני לא אצליח לעשות את זה הפעם, אני אשתמש בשיטה השנייה וזה יהיה יותר קלה. לא הצלחתי. אז פעם, אני אשתמש בפעם האחרונה שלי. אוקיי, חברים, נלמד להשתמש בשיטה השנייה של פריצה עם ברוק. היא יותר קלה לשימוש, אבל פחות מגניבה. כל מה שצריך עכשיו זה אולט. אז אני אחזור... הסרטון הבא שלי, אני אשתדל לעשות אותו שיצא עונה חדשה. תלוי מה אני, איפה אני אהיה ומה אני אהיה באותו זמן.
אז כן חברים, הצלחתי להשיג גוט. רק נהרוג את הג'קי שמאחורינו. לא משנה, היא עזבה אותנו. לא משנה, הצלחנו להרוג. אני רואה שכבר עוד שנייה גמרנו את המשחק, אז אני אעשה את זה הכי מהר שאני יכול. אני אעשה את השיטה הישנה. לא נורא, אני מפחד לשאלה שהיא תהיה חיה. נחכה. נקווה שהבתים לא יעטרו אותה ויהרגו אותה. טוב, 4, 3, 2, 1. אוקיי, חזרתי לחיים. עכשיו אני אנסה לעשות את זה עוד פעם אחת אחרונה, ואם לא, לא. לא נורא. מי זה יהיה? טוב חברים, אז לפני שאני אנסה לעשות את זה עוד פעם, אני אראה לכם איך מחליפים סטאר פאוור וגאדג'טים. אני רוצה שלברוק יהיה את יריית סיבוב של פייפר. אז כל מה שצריך לעשות זה, ראיתם? שמתי את יריית סיבוב של פייפר, עכשיו אני צריך לחפש את ברוק, והברגע שאני לוחת על הבחירה, ישר ללחות על מוכנים. ככה. ראיתם? פייפר לא הספיקה להשתנות, ולכן קיבלתי את ברוק בצורה הזאת. כמו שאתם רואים, הצלחתי לשים לברוק תראה, תקלו מה קורה שאני נכנס לתוך שיח. הריות שלי הופכות לצהובות, ויש לי את הגאדג'ט של פייפר, אחר בקרוב הריאה שלי מורידה המון. כמו שתכף יצא לכם לראות. הנה, החבר שלי חזר. אחר אני עומד להראות לכם. זה שימוש בריאה של פייפר. ראיתם? זה פשוט הורס את ה... זה פשוט... משנה את היריעה של פייפר. הנה. ובפעם הבאה שאני אנסה לקפוץ עם ברוק, זה מה שאני עומד לעשות. למה? ראיתם? עשיתי שם חור, וככה אני עומד, לעשות. אני אחרי כך עומד לנסות את היריעה של פייפר. וכן חברים, ראיתם את היריעה המטורפת הזאת? אני אנסה את זה עוד פעם. ראיתם חברים? פשוט אותו היריעה של פייפר, רק אצל ברוק. אני עומד להרוג עכשיו אם מקרוב. אני עומד להרוג לה 4,000 בשנייה. אני אנסה את זה עם עוד כמה שחקנים, ואחרי זה אנסה את זה עוד פעם עם ברוק. עכשיו אני אעביר לברוק, עכשיו אני אשים לברוק את זה. אש? וזה מה שאני עומד לעשות עם קול. אז כן חברים, עכשיו נקולתי שאתה יכולת קפיצה, זה האש של ברוק. סקלו. לפי מה שאני בדקתי לפני לא הרבה זמן, זה מוריד מלאם תלפים. יריעה אחת מורידה את כל התיבות. אני יכול לנסות... גנב. וכן חברים, תקלו מה זה עושה בריעה גדולה. הדבר הבא שאני אנסה זה להעביר... את המהירות של התורת של ג'סי שהוגד את השני שלה
פני. זה עומד להיות מטורף, כי אם עושה את הלד הכספת זה פשוט הורס אותה. אני מקווה שזה יצליח, וזה כן, חברים, זה יצליח. אני אראה לכם איך זה עובד. אוקיי חברים, הצלחתי להשיג אולט, אני עומד אחר ללכת לכספת שלי ולשים להם את זה. אני רוצה לראות מה זה יעשה, כי ראיתי את זה בסרטון וניסיתי המון פעמים ולא הצלחתי. אוקיי חברים, אני אנסה את זה עוד פעם. די פעם זה יעבוד לי. טוב חברים, לא נורא, אני אנסה את זה עוד פעם האחרונה. או ש... למען האמת יש לי שתי פעמים לנסות. אז ככה חברים, אני אחר ואלך לכספת שלהם ונסה לו. ואני אנסה להשתמש בצריות הזה. כמו שסרטונים לא מבטיחים, אני אנסה פעם אחרונה. וככה חברים, זה עבד, ראיתם את זה? ראיתם איזה מהירות התורת שלי עבד? ולדבר האחרון, של השולעים, אני עומד לשים לבול את המגן של דריל. מה שעומד לקרות עכשיו זה אם אני אשיג אולט ואני אשתמש בו, יהיה לי מגן. ובול יכול גם להשתמש בזה. הדבר הכי מזר שראיתי בם בחיים שלי, אבל כנראה שפסל. אוקיי חברים, אבל אם אתם רוצים שאני אעשה הגרלה בסרטון הבא, אני רוצה שתוכלו להיות תגובות. תלכו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה סרטונים גם בערוץ שלי. ככה חברים, אני עומד לנסות את זה. אני חושב שזה לא יעבוד, אבל תמיד שווה לנסות. וחברים, זה עבד לנו. פשוט איכשהו היה לי מגן במשך חצי מאולט, שזה מצחיק רצח, כמו דריל. אני מדי חייב להראות לכם עוד טריק שלמדתי. שאם אתה ממש קורא בכספת ואתה משתמש באולט של דריל, זה מה שקורה. עכשיו אני פשוט אגמר את המשחק או שפשוט אני אצא. אוקיי חברים, אני עכשיו אעשה את הניסיון האחרון שלי עם ברוק כדי... וכן חברים, אני אנסה פעם אחרונה לעשות את זה אחרי שאני אשיג את שתי הפאוור-אפס האלו. אני אנסה להשיג אולט ולקוות להצליח. אני מקווה שהמשחק הזה יהיה לא קצר, בגלל שיהיה לי כמה שיותר נס. כמו שאתם רואים, אני מאז מנצל לא למות, ואיכשהו שלושה קוויות מתו כבר. אז אני פשוט אנסה להשיג אולט ולעשות את מה שהבטחתי. לא רוצה כאילו שאנחנו נפסיד בגלל שהרוזה לא, יש מטל שאנחנו לא נפסיד. איך שהרוזה הצליחה לשרוד, אני עומד אחרי זה לעשות את מה שהבטחתי. אז כן חברים, אני צריך להשיג עוד אולט. ולא הצלחתי. טוב חברים, אני אחזור לכם שיהיה לי אולט. כן חברים, עסקתי אולט.
אז אני מדי חייב לנסות, מקווה שזה יצליח לי. לפני שהם יהרגו אותי. ואיך שהומדתי לפייפר מקרוב. אני פשוט אחכה שהבול ישרוד או שהוא ימות. לא, הוא שרד. אני פשוט אחכה שאני אחזור לחיים ואראה לכם איך לעשות את זה. אז כמו שאתם רואים אני מכוון. ו... כן חברים, הצלחתי! דווקא פתיחה רחבה הצלחתי. וחברים, נתקעתי בתוך... האפשרות היחידה שלי לצאת היא מאוד גדלת ואני לא מתכוון לעשות אותה. אז כמו שאתם רואים, זה לא שאני... עכשיו אנחנו פשוט נתקענו פה במעגל אינסופי. שרק אם אני רוצה אני יכול לחזור. אני אחכה שהבול יחזור ואני פשוט אתקע אותו בתוך. ביי בול. לא, אבל היה לו אולט לבול. פשוט הרס לי את המגן. וכך חברים. תרשמו לי בתגובות אתם רוצים שיהיה הגרלות. וכן חברים, ויאללה ביי.